שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. משעמם לי. ואני קצת עצבני. לכן זה זמן מעולה כדי להציג בפניכם משחק שהמצאתי. משחק הקללות, ככה זה נקרא, משחק הקללות. מטרת המשחק היא למצוא מי מבין המתמודדים מסוגל לייצר רצף של קללות יותר ארוך, כאשר החוק היחיד הוא שאסור לחזור על אותה קללה פעמיים. כל משתתף מתחיל לקלל, שמים לו סטופר, הוא מתחיל לקלל, המטרה שלו זה לקלל כמה שיותר זמן. ברגע שהוא חזר על אותה מילה פעמיים, פליק, סוגרים לו את הסטופר, והמנצח הוא זה שקילל רצף הכי ארוך. אני אנסה. יא בן זונה, תולעת, חרה, מלקק, חורד תחת של קוף סעיר במחזור ובהיריון, ואמא שלו אוכלת בננות, בן זונה מסריח. שיט, אמרתי בן זונה פעמיים. זין, איזה רצף גרוע, יואו.